לא, אז אנחנו בסרטון של פתיחת המתנות שלי, שקוראים לי לביא הדר. אז בואו נתחיל, תביאו את המתנות. הנה! מה זה? אין פה כלום. מה זה? אין כלום. זה גליק. אחי, אל תיגע. אבל תחם אותי. מה זה? אהווה. לא, אחי, אל תראה לי. אחי, אל תראה לי, אתה מכיר לי. טוב, זה גם אתה. וואו! זה דברים שכמו מתנות וזה עובר. אל תיקע לי! אני לא לקחתי. וזה הייתי מוכנה. נעלה! שוכח לפתוח ולראות. טוב. אך לא כל פעם להכניס ולהוציא את זה. עשינו ככה. אז זה... זה בינתיים ההמתנה היחידה שלך. וואו, זה הנעליים היפות. זה מעניין. זה, וואו, זה סמים. וואו, לאיזה שגרוע. זה נראה לי זה פתיקה בראש. נכון. טוב, זה נראה לי כאילו. הנה הספרי. אני נתתי את זה כראיתי. זה נראה לי פאזל. של פינוקיו. ישבנו בו בצוותא על הספסל שבגינה, וסבתא שוב חוזרת ושוב היא מספרת מה שהיה לפני המדינה. את יישובים בינתיים, מגדל גדר של תיל, ובלילות שמרה מפני אויב, ודפנה וחניתה אל המגדל הביטה ושרה עם כולם מתוך הלב. הדגל שלי הוא כחול ולבן,